דונלד טראמפ אותת היום שארצות הברית תתקוף בסוריה בתגובה לטווח של משטר אסד שלפי החשד היה כימי. הנשיא הגיב בחריפות לאיום הרוסי לירד כל טיל אמריקני שיפגע בסוריה והבטיח שהטילים האמריקנים יגיעו גם לשם. טל איינריך מארצות הברית, את עם הדיווח. טרם ראינו בשלב הזה איזושהי התכתשות בין כוחות אמריקאים ורוסים על אדמת סוריה, מה שכן אנחנו רואים את המלחמה הזאת מתרחשת כבר עכשיו בטוויטר. הבוקר נשיא ארצות הברית דונלד טראמפ שוב הוטט שארצות הברית מתכוננת ומתכוונת לתקוף בסוריה בעקבות אותה מתקפה כימית בדומה על ידי משטר אסד במהלך סוף השבוע. הרוסים אמרו שהם מתכוונים ליירט כל טיל שיגיע לסוריה, ובתגובה כותב להם הנשיא דונלד טראמפ היום: תתכונני רוסיה, כי הם יגיעו יפים, חדשים וחכמים. אתם לא צריכים להיות שותפים של חיה שרוצחת בגז את אנשיה ונהנית מזה. הדוברת של משרד החוץ הרוסי גם הגיבה לנשיא דונלד טראמפ וכתבה לו שארצות הברית צריכה לראות אל עבר טרוריסטים ולא אל עבר ממשלה חוקית. דונלד טראמפ ממשיך וכותב שהיחסים בין ארצות הברית ורוסיה כרגע הם בתקופה הכי גרועה שלהם אי פעם, כולל בזמן המלחמה הקרה. כרגע העולם כולו עוצר את נשמתו כדי לראות מתי באמת תגיע, ולפי דיווחים כאן בארצות הברית אנחנו יודעים שהתקיפה הזו עשויה להיות קשה וחריפה יותר מאשר זו שהייתה באפריל של שנת 2017 על בסיס בעיר חומס. אנחנו גם יודעים שהרשימה של המטרות הצבאיות כבר כתובה ומתוכננת, והפנטגון בשלב הזה רק מחכה לאוקיי, לאור הירוק מהנשיא דונלד טראמפ כדי לצאת במתקפה. עד כאן מארצות הברית. כן, תודה רבה טל. אנחנו רואים עכשיו ערב טוב לפרופסור עוזי רבי, שלום רב. אז אני מניחה שהדיבורים עכשיו היא לא על אם אמריקה תתקוף, אלא מתי תתקוף ובאיזה מינונים. נכון, אני חושב שהאמריקאים כבר התחייבו לתקיפה הזו, עשו את ההכנות. לדעתי מה שהאמריקאים מנסים לעשות זה איכשהו לסדר גם תמיכה של דעת הקהל האירופאית או מנהיגים אירופאים יחד איתם, והניסיון הוא באמת לתת מכה. אבל אם יורשה לי, אני חושב שכשאנחנו בוחנים את הדברים באופן כללי, נראה שזה אולי יהיה חד וקשה יותר ממה שהיה לפני שנה, אבל זה עדיין הולך להיות כנראה משהו נקודתי. זאת אומרת, מסמנים כאן כמה בסיסים. משהו נקודתי, כי הנשיא טראמפ לא רוצה בעצם לעורר תגובת נגד מכוחות רוסיה, נכון? גם, ואני חושב שבכל זאת הדברים נכנסים לאיזושהי מסגרת מדינית יותר רחבה של הנשיא טראמפ. אני מזכיר לך ליטל שלפני שבוע, הנשיא טראמפ אמר שמה שהוא מתכוון לעשות זה להוציא את הכוחות האמריקאים מהמזרח התיכון. עבור הרוסים, עבור הטורקים, עבור האיראנים, זה דבר שנופל כפרי בשל. ולכן הערכה שלי היא שתהיה פה מכה, כי יש פה עניינים של כבוד ומילה, והנשיא טראמפ ירצה להראות שהוא לא אובמה, אבל לדאבוני, המכה תהיה כזו שאפשר יהיה להכיל אותה, היא לא תסתיים בהדחת בשאר אל-אסד, אני חושש שהיא גם לא תסתיים באיזשהו שינוי של קונפיגורציית הכוחות שיש בסוריה. ולכן נדמה לי שחלק ניכר מהכוחות בסוריה נערכים להכלה של המכה הזו, ספיגה. ארצות הברית כביכול עשתה את שלה, והמדאיג הוא שאנחנו נשארים עם מה שנקרא חזית צפון, שעכשיו בלבנון וסוריה הדברים נפתחו, שהיא מאוד בעייתית. גם צהל צריך להיות ערוך לעניין הזה. פרופסור עוזי רבי, תודה רבה לך. תודה רבה.